נתניה. אמר רבי ישמעאל בן אלישע, ולמדנו אמר רבי ישמעאל בן אלישע. אדרבה תן בליבנו שנהיה כל מעלז חברנו. פעם אחת נכנסתי להקטיר כתורת לפני ולפנים, וראיתי הקטריקה השם, השם צבקות, שהוא יושב על כיסא רם ונישא. אוי, ושנדע בכל איכות אז חברו ישמעאל, ישמעאל בני, ישמעאל בני. אמרתי לו, יהי רצוי לפניך.
שיחבשו רחמך את כסחו ויגואל ורחמך על מידוי סחו רחמך על מידוי סחו איי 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 יהי רצוי מלפונך שיחבשו רחמך את כסחו ויגואל ורחמך על מידוי סחו רחמך על מידוי סחו נענה לי בראשו